תנועה זה אחד מהיסודות בעבודת השם. למה? היא מוציאה אותנו ממעגל סגור של תקיעות ומשחררת אותה. כי בעצם כל תנועה גוררת עוד תנועה ועוד תנועה, ואז בעצם אנחנו בהתקדמות ולא תקועות באותו מקום. גם בגוף, כן, באימון כושר או בריקוד, כל תנועה שאת עושה ואת מרגישה תקוע ואת לא מצליחה, את עושה את התנועה, פתאום אפשר עוד קצת. גם בנפש, אם לא בא לך, אין לך כוח, ואת אומרת, טוב, אני אעשה משהו קטן, ואז פתאום את עושה עוד משהו, או ששתית מצומץ ואמרת, יאללה, אני אעשה איזה פעולה שרציתי, ואז פתאום את אומרת, יאללה, אני אעשה עוד מהפעולה הזאת. ובאמת עשיתי אימון פרטי לאיזה מישהי, והיא אמרה לי, כתבה לי אחרי זה, שזה כל כך יברר לה את הנשמה, ופתאום היא מוצאת את עצמה רוקדת עם עצמה, כי זה מה שיוצרת תנועה, היא מייצרת עוד ועוד תנועה. והיא משחררת את מה שתקוע, אבל היא לא רק משחררת, אלא גם צריך להשתחרר כדי להסכים להיות בתנועה. אנחנו אנשים, הרבה פעמים קשה לנו להשתחרר ולהסכים, להרשות לעצמנו להיות, לרקוד, והרבה פעמים זה מגיע מהמקום של לרצות להיות בשליטה. ואיך אפשר לעשות צעד כדי להיגמל מהשליטה הזאת? לנשום עמוק, להישען אחורה, ולהבין שאני לא מנהלת את העולם, והקדוש ברוך הוא יודע מה הוא עושה בדיוק, ולהפסיק לנסות להדוף את הדברים הכואבים שהמציאות מזמנת לי, ולנסות לשלוט בסיטואציה כדי שאני לא יחווה כאב, וכדי שלא יקרה לי דברים שבתפיסה שלי, שהיא כן, זה רק היה התפיסה, זה טוב או רע, כי רק הקדוש ברוך הוא יודע מה טוב ורע, ובעצם להתחיל להסכים לקבל את המציאות כמו שהיא, בלי לנסות להדוף אותה, או לשלוט בה, או להתייאש ממנה, וכשאנחנו בתנועה הזאת של השחרור מהתפיסות של מה טוב ומה רע, ופשוט להסכים לחוות את מה שאני חווה, זאת תנועה שמאפשרת לנו להשתחרר ולחוות את הרגע הזה, להיות נוכחת ברגע הזה, ועל ידי זה אנחנו מייצרות תנועה עוד יותר גדולה של לשחרר, ופתאום האינטואיציה נפתחת. אז כשאת מרגישה תקיעות, תרקדי, תעשי תנועה ותשחררי שליטה.